ולוג טיסה לפריז. אנחנו פה. אתה לא צריך לחזור לך. אנחנו פה. עוד מעט יוצאים לאבא. ואז ממנו אנחנו הולכים בעצם לישון. וכאילו נכין לו צמיד לפריז. בזמן שהוא הולך לישון. נכון. ונעשה כיף חיים, כי אחר כך נלך לישון, ואז בבוקר נלך לפריז, ואנחנו הולכים להתקן אתכם בהכל. נכון, נכון. אנחנו נעדכן אתכם שנצא לאבא. אוקיי. אנחנו מחר יוצאים לשדה תעופה בשעה 8 בבוקר, ועולים למטוס ב10:30. מטורף. מתרגשים ברמות, אתם לא מאמינים את הרמת התרגשות. בואו נעשה מסיבה. מסיבה. בסדר. זה אילון, למרות שהוא בין, אנחנו יכולים לעשות מה כזה של בנות, אבל בסדר. זה נעים. אנחנו נראה לכם. בוא. אנחנו, בואו, תקשיב לידי. בואו נשים את זה ל5 דקות, לא ל10. נכון. כי אבא מגיע עוד מעט. זה בעצם כאלה. נתחיל. זה, אם זה מציק לך, תגיד. שמים את זה ככה. ככה. הפוך. צריכה מראה. את יודעת, מה זה הדבר הזה? זה עוזר לעיניים. כן. כן, אני מעדיף בעין ימין. לא, בשני העיניים צריך. אוקיי. טוב. שנייה, פשוט מעצבן נורא. אוי, עשיתי בזה חתך. לא נורא. עכשיו... מה זה חתך? סתם, אתה רואה שיש בחור, עשיתי את זה בטעות. אבל זה לא נורא. לא נורא, זה לא משנה כלום. אוי, אתם עדיין פה. עצמי, ועכשיו נשים לאילון. הצלחנו. עכשיו מחכים 10 דקות. אז אנחנו פה. ואנחנו כיף לנו. עוד מעט נעדכן עוד 10 דקות, נכון? אוי, נפל לך קצת. אנחנו הולכים פה. הגענו. מזמן. ששכחנו לעדכן. אילוני, עוד מעט אני אשכיב אותו. כן. אז אני הולך להתקלח, ואז ויכין לו, ויצחצח ויכין לו צמיד של פריז. נכון. אז אתם תראו רק אותי. ומחר נעדכן אתכם. אוקיי. ביי. אוקיי. מה, אתה להגיד משהו? כן, אז תקראי לי שסיימת להכין את הצמיד. לא, אתה תישן. טוב, ביי. טוב, אז לא התקנתי אתכם. אז היא לא נשאיר, ואני עכשיו מכינה לו צמיד. מאוד תראו איתי. אז לו צמיד טבעת לפריז. הבטחתי לו, אני לא יודעת למה הבאתי את זה. הבאתי בסדר. בואו נעשה. 3 ערכות. הראשונה. 1. השנייה. 2. והשלישית. היא פחות טובה. רגע. הנה. מיוחד, אבל כן. אני עכשיו לקחת, אין לי מושג מה לעשות, כאילו הוא ישן, ואני אעיר אותו אם אני אמדוד לו את האצבע. אז אני אעשה את האצבע שלי ביותר קטן פשוט, נראה לי. כאילו אין משהו אחר לעשות. אפילו צריך יותר קטן. רגע, אני כבר חוזרת וזה לא רואים כי זה שקוף. התחלה של צמיד שפעם התחלתי לעשות לו, אני אמשיך יום אחר. עכשיו בואו נחפש אותיות. שנייה, קודם לקשור. אני כבר חוזרת אליכם. וואי, אני לא מצליחה, אני קוראת לאבא שלי, למרות שהוא בשיחה, לא נעים. אני אחכה קצת. הצלחתי אבל לא במקום הנכון. כאילו הצלחתי אבל לא במקום הנכון. טוב, לא הצלחתי. ואין לי מושג מה לעשות. אני אקח קשה חדש, יותר גדול. מושלם. הצלחתי.
הצלחתי. יאללה, לחפש אותיות. אני שנייה בודקת איך כותבים פריז באנגלית. אוקיי, אז כתבתי פריז. שנייה אני מסדרת את זה. כאילו, אני חושבת שאני יודעת מה לעשות. אז שנייה, חוזרת. אני לעשות ככה. ואז כאילו שנייה להרחיק את זה קצת. הרבה. הכל התבלבל לי רגע. צריך לעשות פה את כאילו 3 זה ועם המים, אתם תראו. הקשר הסתבך לי, הוא הפך להיות גדול משום מה. אני צריכה עזרה. תראו, אז לא הצלחתי, אז עשיתי משהו מטורף. כאילו מטורף, אבל עשיתי כאילו, שנייה מראה לכם. עשיתי כאילו כזה. הצבעים של פריז, כאילו אין לי אדום, אבל בסדר. יפה. תראו, הוא ישר. 12 בלילה, ועוד לא סיימתי, עוד לא הצלחתי, זה מצליח לי. עכשיו אבא שלי עוזר לי עוד 2 דקות. חייבת ללכת לישון, נתראה בבוקר. ביי. בוקר טוב, אז אנחנו גם קמנו, וגם צחצחנו, וגם וגם אני השתלחתי, וגם עזנו אייפדים. ואני הרסתי אתמול. נכון, גם אני הרסתי אתמול. אבל, הרסת את האייפד. טוב. אנחנו מאוד מתרגשים, אנחנו נעדכן אתכם עוד. אתה רוצה להגיד משהו? אנחנו נצא עוד רבע שעה בסוף. אנחנו בסוף נעלה למטוס ב9:30. נכון. אנחנו מתרגשים. הצמיד לא עבד, אבל לא נורא. אתה יודע שיש לי מלא חרוזים, אני יכולה להכין לך עוד צמידים, פשוט לא של פריז, כי זה היה בלילה ולא היה לי זמן. ביי. אנחנו עוד מעט יוצאים. נכון. אנחנו מאוד מתרגשים. נשדה תעופה אנחנו יוצאים. ונעדכן אתכם. נכון? נכון. ביי. אוקיי. ואנחנו נעדכן אתכם שנהיה בלאונג'. לא. יותר מוקדם. ביי. איזה כיף, נכון? יכולנו להמשיך את הוולוג. נכון. בגלל שנגמר לי האחוז והייתי צריכה להגיד. אז קיצר, אנחנו בשדה תעופה נכנסים ללאונג'. כן, אנחנו בלאונג'. אנחנו בלאונג' נכנסים. ואני מסכים את חברה שלי, אלמה, שאני כבר בלאונג'. ומתי אני עולה למטוס. ואנחנו נכנסנו, וגם כאילו רציתי לכתוב שחיכינו לאמנית, זהו, בסדר, אנחנו כבר בשדה תעופה. ונמשיך לעדכן. עכשיו נכנסים. טוב, אנחנו בלאונג' דוחפים חטיפים לתיקים, ואנחנו יכולים לאכול עוד מעט ארוחת בוקר בלאונג', כאילו עכשיו שלא נסיים את הבית. אנחנו הולכים לקחת ארוחת בוקר. עכשיו יש כאן זרועות ואנחנו אוכלים דברים. שמנו את הלחם, עכשיו אילון תחליט מה אתה רוצה. אילון מה שהוא רוצה אז הוא הלך. אני רוצה את המעלה לעצמי. ואני רוצה גם זה. אוי. אכלנו, וכן, אנחנו בלאונג'. נכון, אנחנו כבר בלאונג' שבין. נכון, כבר בלאונג'. ביי. נעדכן. עכשיו זה טרולי, עכשיו אנחנו יוצאים לגייט. למטוס. על השער של המטוס. נעדכן. היה תקלה ושקראו לנו בגייט. עכשיו אנחנו עולים למטוס. נראה לכם. וואו. אז אנחנו במטוס באמצע טיסה. וואו, אכלנו הרבה. הוא אכל סנדוויץ' שלי עוד מעט מגיע. אני רוצה בסבלה. ואני אכלנו תרקים. וגם יש לי את זה. זהו. נעדכן. בואו נגיד הדבר האחרות האלה לא נכנסים כל. הוא עבר מלא מהטיסה. כולם ישנים. רק אנחנו לא רק, אבל מלא ישנים. זה חתיך. כן. אנחנו לא מתרגשים.
צילמנו לכם את הנחיתה. וזהו. ביי. כן, כאילו נתראה. אנחנו נכנסים למלון המטורף. התבלבלנו. הנה מהמם פה. הוא במלון. והוא מהמם ברמות, הכל טבע וזה יפה. רציתי לקום בבוקר ולראות ככה בחלון. ועוד מעט ייגמר הוולוג, אבל לא נורא. ביי. טוב, נגמר הוולוג. ביי, תגיד ביי. ביי.